שלום וברוכים הבאים לשוברים שורה, תוכנית הספרות והתרבות של ערוץ כנסת. ונדבר עם המשורר מתי שמואלוף על קובץ מסות פוליטיות ותרבותיות, מיוחד מאוד שהוא כתב. מתי שמואלוף, משורר ואקטיביסט רב פעלים, הקדיש עשורים מחייו לחקירת הזהות הפוליטית והתרבותית של בני הדור השלישי לעדות המזרח בישראל. לאחרונה הוא השיק ספר מסות מאמרים שמסכם את מסקנותיו. לספר קוראים ממזרח התפרץ הר געש. מתי שמואלוף איתנו כאן על המסך ממקומו בברלין. מתי, מה שלומך? הכל טוב, מה שלומך? הקורונה ככה מרגילה אותנו כבר לשוחח דרך מסכים, על אף שבינינו יש ים ויבשת ויותר. בוא נדבר על הספר, בוא נתחיל אולי מהשם שלו. אתה קורא לספר ממזרח התפרץ הר געש, על איזה הר געש אנחנו בכלל מדברים? הרגעה של התרבות המזרחית בישראל, והמזרחים שהביאו תרבות השירה היהודית ערבית ממדינות ערב, תרבות שלא קיבלה הכרה בישראל, ויצא לי להיות בהרבה צמתים חשובים של המאבק המזרחי דרך הספרות, ויום אחד החלטתי פשוט לאגד את כל המאמרים האלה ביחד, שיחזירו את האוצרות הנשכחים של התרבות היהודית הערבית. אתה כותב בספר, הספר, כלומר, עשוי ממאמרים שנכתבים משנת 2006 עד לשנה האחרונה, ואתה מגדיר את התקופה הזאת כתקופה מכוננת שבה התרבות הישראלית עברה שינוי קיצוני. בוא נדבר רגע על השינוי הזה, איך היית מתאר אותו? הייתי מתאר אותו כהכרה מלאה בתרבות המזרחית, אולי לא פוליטית במובן של תוכניות הלימוד, אבל גם שם ראינו את ועדת ביטון למשל, שהייתה על ידי שר ימני, על ידי בנט, ומונתה על ידי בנט, ואנחנו רואים היום בכל ענפי, אני למשל התחלתי, ערכתי פעם כתב עת על ערב ביטון, ואף אחד בעצם לא שמע על ערב ביטון כלומר, לא הכיר בו כמשורר גדול, ועשינו המון המון עבודה, וכתבתי גם מאמר בספר ראשון מאמרים לערב ביטון, והנה, אחרי שנתיים הוא זוכה בפרס ישראל, אז זה בדיוק הדוגמה. אנחנו ראינו שהמאבק הזה, שהוא גם יצירתי כל כך, הוא מביא גם להישגים. אז בעצם הספר הוא על המאבק, הוא על רגעי הפריצה. הספר הוא אוגדן של מאמרים, ואם מסתכלים במעוף ציפור, אז כן. אבל אם מסתכלים על כל מאמר, אז כל מאמר פשוט מנסה, בוא נגיד, ללטש את היעלום של היוצרת או יוצר ש... כן. אתה מדבר על מאבק מאוד ישראלי, על מאבק תרבותי, תכף נדבר גם על ארס פואטיקה ועל עדי קיסר, שבעצם היית מעורב גם חותם התרבותי שלה שאנחנו חווים עד היום, ויחד עם זאת, אתה חי בברלין, קצת רחוק מכאן, כבר כמה שנים, חי ויוצר. איך זה מסתדר, כל האירופאיות הזאת, עם התכנים שאתה הכי הכי עסוק בהם, שהם בדמך? זה בעצם כמו לקפוץ לעמדת המאגר. כל החיים אני כתבתי בעצם על עמדת המאגר ממרחק, כי הייתי ישראלי ונולדתי בישראל. ולפתע אני המאגר עם המזוודה והספרים ביד, כמו באחד השירים שכתבתי על ציור של מאיר פיצחדזה, וזה מוסיף עוד המון המון עומק, כי מה שרואים מחוץ לישראל זה לא מה שחוויתי בישראל, ולכן שני המאמרים האחרונים בספר, או יותר משני מאמרים, נכתבו כבר באירופה, והם משקפים, הם מעדדים את החוויה הזאת של חיים באמת, שהשפה שלך היא שפת מיעוט, ושפה סודית, אינטימית כל כך קפואה, במובן מסוים. אבל אני... התגלו לי המון אוצרות אחרים, ודווקא גם... והרבה מה... למשל, הכרתי את הנכד של הרב הראשי של בגדד, שהיום הוא יוצר ישראלי שחי באמסטרדם, וכתבתי מאמר על היצירה שלו, ובעצם שני עיראקים על אדמת אירופה, שני מבגדד, סבתא שלי גם מבגדד. אז החיבורים נוצרו גם מחוץ לישראל. אתה מזהה בברלין מאבקים דומים של קהילות אחרות, למשל הקהילה הטורקית שיושבת שם, הגירה אחרת שמשפיעה על תרבות המיינסטרים, הגרמנית, החזקה? בהחלט. הטורקים למשל שהזכרתם, קהילה מרתקת, חציה שמרנית, חלצה רדיקלית,
ויש רצון להכרה מלאה בחירות שלהם, כאילו ליצור בעצם רב תרבותיות, ולא מזמן הייתי באיזה אירוע סטנדאפ, וממש הדרך שבה הם רואים את הלבן הגרמני ולוהגים לו, מזכירה גם הרבה פעמים סטנדאפ ישראלי שלוהגים לאיזה דמות מדומיינת של אשכנזי. עדיין רלוונטי, כנראה השיח הזה גם על אדמת אירופה. בספר יש שני שיתופי פעולה מעניינים, אתה בעצם כותב ביחד עם חוקרים ועם אנשי תרבות אחרים, גם עם יובל עברי וגם עם אופיר טובול בהקשר של המוזיקה המזרחית. עם יובל אתה כותב מאמר מאוד מעניין על שמעון בלס, סופר שהגדיר את עצמו סופר קודם כל ערבי ורק אחר כך יהודי ערבי, שכתב על תרבות ערב בשנים שפחות רצו לקרוא אותה. מה אתה יכול להגיד על היוצר הזה? לא מזמן נפרדנו ממנו. כן. שמעון בלס היה אדם מרתק שיצר המון המון יצירות שהיום רק היום מתחילים לברר את העומק שלהם ואת היופי שלהם. ואני כבר הכרתי את הספרות שלו, ויובל, שמחתי הרבה, עשה תזה על והוא אחר, על הרומן שלו, ולכן היה בשבילי כבוד לעבוד איתו, כי בעצם חוקר שמכיר, להוסיף לו עוד ידע על משהו כבר חקר, זה היה בשבילי, כן, ניסיון. אני הגעתי מביקורת ספרות, כתבתי על בלס שהייתי עוד כתב של ויינט. וכן, זה עוזר, זה יוצר שתי השפות נפגשות, והופכות להיות שפה אחת. בלס הוא אופציה מאוד מרתקת, שהוא גם כתב בערבית, ואחרי זה תרגם את עצמו לעברית, אבל המעברה למשל זה רומן פוליטי מעין כמותו, והנה עכשיו שרואים את הסדרה, המעברות, הייתם מבינים כמה עושר של עלילות נמצאת בתוך המקום הזה, והוא כבר תפס את זה וכתב... לפי דעתי עוד יום אחד יפרו את זה לסדרת טלוויזיה, מתמר. אתה יודע, אני מקשיבה לך מדבר על כל הנושאים שבתוך הספר שלך, וזה קצת כמו איזה ספר שורשים, אולי לנסות להגדיר מחדש את עצמך דרך כתבים ורעיונות וצמתים של אנשים אחרים שככה, אתה עוד חוליה בשרשרת שלהם. מאוד מעניין, מתי שמואלוף, המון תודה על השיחה ובהצלחה. המון תודה לך ולכם על התוכנית, תודה רבה.